בדף פ"ה, חברת הגמרא, אמר רבי יהודה אמר מה היא תכתיב? מה פירוש הפסוק? מי האיש, זה פסוק בירמיה, מי האיש החכם ויבן את זאת, שדיבר פי השם אליו, ויגידה על מה עבדה הארץ? מה פירוש הפסוק? מי האיש? מי האיש ויבן את זאת, ואשר דיבר פי השם אליו, ויגידה על מה עבדה הארץ? כלומר, הייתה יש פה שאלה, על מה עבדה הארץ? על מה? זאת אומרת, למה נחרב בית המקדש ולמה עם ישראל גלו, בגלות. זה דובר על בית ראשון. לא הייתה תשובה. אומר חז"ל, דבר זה, כלומר, על מה עבדה הארץ, אמרו חכמים, מי האיש החכם? ולא פרשו. שאלו את החכמים, לא ידעו. לא ידעו תשובה. אמרו נביאים, ולא פרשו. שאלו את הנביאים, לא ידעו תשובה. עד שפרשו הקדוש ברוך הוא בעצמו, שנאמר, ויאמר השם על אוזנם את תורתי. אשר נתתי לפניהם. אמר רב יהודה אמר שלא ברכו בתורה תחילה. זה הכוונה על הזמן התורתי. זה על הזמן התורתי. עכשיו, יש פה שתי שאלות תמורות. קודם כל, מה זה על הזמן התורתי? אם הם עזבו את התורה, אז מה זה קשה... החכמים לא ידעו תשובה, הנביאים לא ידעו תשובה, אבל הם לא ידעו שהם עזבו את התורה. וזו סיבה שבגללה יחרב את המקדש. ואם הם לא עזבו את התורה, והם רק פשוט לא ברכו בתורה תחילה, אז מה כל הרעש? אז אתה ברכו בתורה תחילה, בסדר. לא עשו קדים, לא עשו קשורה. למדו תורה בלי לברם ברכות התורה, אז בשביל זה מחריבים בית המקדש? מה? גם זה תלמוה, לכאורה. חז"ל מסבירים לנו, אבל משאירים אותנו משימה שאלה עוד יותר גדול. אומרים לנו תשובה, ומשאירים אותנו משימה שאלה יותר גדול. גנטי תוך מסרדה. כן, כן. אבל זה לא מתורתי. רבי נתן פה, בעזרת השם, הסביר לנו את העניין הזה, דבר נפלא מאוד, שייתן לנו באמת תשובה אמיתית, מה הכוונה בדברי חז"ל. אז אומר רבי נתן כך, עיקר ברכת התורה, כן, זה משמעת לפי סעיף י"א, עיקר ברכת התורה הוא שצריך כל אחד לברך את השם יתברך אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אנחנו מברכים את השם, שהשם בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אגב, רבנו אומר בתורה כ"ב יש תורת תורתו ויש תורת השם. כתוב בתהילים, בפרק הראשון, אשרי האיש שור העולם בצאת השם וכו', כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה ימה ולילה. מה זאת אומרת? למה פעמיים? מה שאתה זוכה להשיג, זה נקרא תורתך. מה שעוד לא השגת, תורת השם. ההשגה שלך זה השגה שלך. אבל באמת, אחרי שתשיג את תורת השם, אתה תבין שבאמת זה לא תורת השם. רק זה היה נקרא תורת השם בשם המושאל, כי לפני כן לא השגת, ואז מה שלא תשיג עכשיו, זה תורת השם. כן, המדרגה הבאה. עד שמגיעים. עד שהוא זוכה להגיע לתורת השם ממש. שזה? מה זה? שזה? תורה של רבנו. מה? פנימיות התורה של רבנו, זה תורת השם. פנימיות התורה. פנימיות התורה של רבנו זה תורת השם ממש. אז עד שהוא זוכה להגיע לתורת השם ממש. אחרי שימו לב, זה בדרך אגב, כן? אז אמרו חז"ל, על מה עבדה הארץ? על עוזבה מאת תורתי. הם עסקו, באיזה תורה הם עסקו? בתורה שלהם, את התורה שלהם לא רוצים. את תורתי הם לא רוצים, הם רוצים את התורה שלהם. הוא רוצה את התורה שלו, לא, לא, זה לא מעניין. מה התורה שלו? התורה המוגבלת. כן? תורת השם... טוב, בואו ננסה קצת להבין בשתי מילים. בואו ננסה להבין בשתי מילים. מה זה תורתו ומה זה תורתו? איך לכאורה היה צריך על עצמם לתורתם?
לכאורה כאילו. מה? אם היית רוצה להגיד שזה... אבל זה דבר, את התורה. למה על הזמן התורתי? זה לא כתוב כאן, זה אני אומר ככה בדרך אגב, אם נגענו כבר בנושא. שמה ההבדל בין תורתו לתורת השם? מה ההבדל? אמרנו. השם, מה? לא, בואו ננסה להבין, מה ההבדל? מה זה תורתך? מה ששגת. מה ששגת. תורת השם. תורה מוגבלת, תורה שיש לה קצבה, היא תורתך. תורה בלתי מוגבלת, זו תורת השם. רבנו בא מלמד לך את תורת השם. זה התורה הבלתי מוגבלת. מה זה תורה בלתי מוגבלת? בלי... זאת אומרת, זה הנחלה בלי מצרים. זה מבחינת תורה הייתה דעתי כסטימאה, מבחינת, ואכלתיך נחלת יעקב אביך, נחלה בלי מצרים. מה זה? זה אומר שכולם יכולים לעבוד את השם. את יכול לעבוד את השם בכל מקום, בכל מצב. לא משנה לאיזה עדה אתה שייך, לאיזה מדרגה אתה, באיזה מדרגה אתה נמצא, אם לא במעשה, אז ברצון, וכן הזו הדרך. התורה של רבנו מוציאה אותך בגבולות. מהמגבלות, מהגבולות ומהמגבלות. כן? אז יש תורתו, שזה המרובה כמו שאמרנו, ויש תורת השם, זה העיגול. בכל אופן, אבל בוא נחזור לעניין שלנו. באים חזרנו ואומרים, על מה עבדה ארץ? על הזמן עץ תורתי. מה פירוש של הזמן תורתי? שלא ברחו בתורה תחילה. עבור כזה חלמו, נחר בית המקדש, לא ברחו ברכת התורה. אומר רבי נתן, מה זה עיקר ברכת התורה? אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. זה עיקר ברכת התורה, כן? שזה בחינת סגולה. מה זה סגולה? לא מובן, כאילו... עם ישראל נקראים, ויתם לי סגולה מכל העמים. מתי זה נאמר? מתי זה נאמר? במתן תורה. תמור לפתור, במתן תורה הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל וייתן לי סגולה מכל העמים. אתם תראו לי מעונך כל העמים ולא הקדוש. נכון? אז מה זה סגולה? סגולה זה דבר שהשכל לא מבין. דוגמה, אני יודע מה, מגנט זה סגולה לאישה להתעבר. איך זה עובד? מה, אתם תסביר מה זה, מה שהעובר הוא מעשוי לזה? מה זה קשור ל... מה זה קשור למגנט? אתה מבין את זה מבחינה... שכל. מבחינה מדעית, אתה מבין? זה אמונה, סגולה זה אמונה. הסגולה זה דבר שלא נתפס בשכל. מה שאני אגיד לך, זה אמונה. שאני חושב שזה ניסי. קודם כל זה ניסי, אבל זה לא עניין של נס פה, זה דבר סגולי. זה לא נס. אמונה. זה דבר סגולי, זה מסוגל. דבר סגולי הוא דבר שלא שייך להבנה השכלתנית. אבל ההגדרה לאמונה, איפה שחיימו אז, אתה מתחיל לאמונה. נכון, אמת. זאת אומרת שסגולה זה אמונה. עכשיו, למה אנחנו נקראים עם סגולה? אומר רבי נתן, זה שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, אם אתה מנסה להבין למה השם בחר בנו, מה אני יותר טוב מהגוי? אם אתה רוצה להבין את זה, אתה לא תבין את זה, חבל לך על הזמן. זה סגולה. זה סגולה למה הוא בחר בנו. זה דבר סגולה. אז הם ניסו להבין, רגע רגע, למה השם בחר בנו מכל העמים? למה? מה הסיבה? כן, כמו שהשר של מצרים קטרג ואמר, מה נשתנו אלו מאלו? אמר, ריבונו של עולם, מה אתה הולך להצביע את המצרים? ואת עם ישראל אתה הולך להעביר את הים, מה פתאום, על איזה, למה? תסביר לי למה. מה ההבדל? מה ההבדל ביניהם? יש הבדל? אין הבדל. עכשיו, מי יודע למה הוא בחר בנו מכל העמים? מי יודע? הוא בעצמו, הקדוש ברוך הוא בעצמו. הוא יודע למה הוא בחר בנו. הוא יודע למה הוא בחר בך מכל העמים. אתה יודע? לא. אני גם לא יודע. אבל אני צריך להאמין שאם הוא בחר, הוא יודע מה הוא, איך אומרים, הוא לא פרייר, הקדוש ברוך הוא לא פרייר. אם הוא בחר, הוא יודע למה הוא בחר. תרשום את זה, לא פרייר. מה אתה צוחק? תרשום, הקדוש ברוך הוא לא פרייר. הוא יודע מה הוא עושה. האחריות שלו. תרשום, תרשום, האחריותי, כן, תרשום. רשמת? יפה. הוא יודע למה הוא בחר. מה זה פרייר? פר יר. הלך יר, כמובן גם לסיוון. פרייר באמת זה חופשי. החופשי. כן, פרייר זה פרייר? פרייר. פרייר.
פרודה. אה, מנגיש. פרייר, אבל זה תמיד מילה של... פרייר זה חופשי. גנאי. פרייר פרושו חופשי. אז כמו שהתכלס, זה התכלית. תכלס זה תכלית, זה לא... כן. שם טוב, אשכנזים, תכלית. כן, תכלית. בואו, איזה חידושים. שלום קודם. כן. פינת הלשון. אם כבר מדברת, אני קרוב שלו. טוב, אנחנו... לא... תכף אנחנו נעשה בהפסקת הפרסומת, נעשה... נעשה למאזינים. זה לא קשור לנושא. אז עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא בחר בנו, אז הוא יודע למה הוא בחר בנו. עכשיו מה קרה? עם ישראל אמרו, רצו להבין למה הקדוש ברוך הוא בחר בנו. תראה איך אני מתנהג, תראה איך אני נראה. אז זה אהבה? זה אהבה פסולה. אהבה פסולה, גם היא אהבה. היא אהבה סמויה. גם זו אהבה, אבל לא משנה. אני עכשיו אומר, תשמע, אני לא מבין למה השם בחר בי בכל העמים. אני לא מבין למה. אז בגלל שהם לא הבינו, וברור, הרי אנחנו לא מקיימים את התורה, אז הם הפסיקו גם לברך את ברכת התורה. מי זה? הדור של חורבן בית ראשון. אז שאלו את החכמים, שאלו את הנביאים על מה עבדה הארץ, הם לא ידעו. גם הם לא ידעו. כי גם הם בסוד. כי הם בעצמם יודעים את הסוד הזה. את הסוד הזה למה השם בחר בנו מכל העמים. את הסוד הזה רק הוא יודע. אז רק הקדוש ברוך הוא ידע תשובה על מה עבדה הארץ. על עוזבה מתורתי. מה זה על עוזבה מתורתי? שלא ברכו בתורתכם, כן? כלומר, הצדיק יודע את זה? כן. הצדיק יודע כי הצדיק הוא סוד הנקודה הקדושה. זה הוא בעצמו. הצדיק הוא חלק אלוקה. מה קרה הנקודה הקדושה? אתם... יש לך ספר? סעיף לדלס. בסגולה. תאכל איזה עוגיה, ככה זה עושה אותי בטעמי דיבור. ברכות אני תחיל לזה. תאכל איזה עוגיה. תדאגו זה. תדאגו, תדאגו. תחוף לאוגיה. תדאגו לגמרי. תדאגו לך נימא. קצת סבלני. אנחנו בכל שהתחלנו. כבר רוצים סיכומים, מבינים. לא, זה מצטדי. זאת אומרת, כמו אומרים על פסקת התורה, ואנחנו יודעים שאין כל הסיפור של הנביאים, אנחנו תוכחות. אבל זה רק לא... מחילה, אני קראתי לכם, הבאתי גמרא. כן, זה שווה. אני חושב שאני עובד עליכם. הנה, קראתי גמרא, דף פעילה. מה שלנו, הדיבים נטריו וצעקו והוכיחו? או, עכשיו, באו חז"ל, הבאתי את השאלה שלך. עכשיו, באמת, זה שהם עזבו את התורה, איך אומרים, זה פשיטה, זה לא הייתה השאלה. הם חיפשו איפה זה התחיל, מה שורש הבעיה. מה שורש הענפים, זה לא עניין. הם בדקו. על מה עבדה הארץ, איפה התחילה הנפילה? הרי תבינו, דור בית ראשון, זה היו אנשים, הגאון מבין הרבה שהוא לא יכול לתאר לעצמו איך נראה סנדלר בזמן בית ראשון. אתה מבין? זה אנשים שאנחנו בכלל לא, אין לנו בכלל... מסגרם. שום מסגר, אנשים ענקים, הם ראו ניסים תמידיים, שרה ניסים קרו בבית ראשון. איך עם ישראל הגיע למצב שחורבן? איפה זה התחיל? אוקיי, בסדר, עבוד ירוד, זה אני יודע שבסדר. אבל זה לא התחיל ישר במשתי קצוות, משיא הקדושה לשיא הטומאה. אתה מסכים איתי? זה התחיל באיזשהו מקום. אז את ההתחלה של הנפילה, על זה הם שאלו, על מה עבדה הארץ. לא ידעו את זה לא החכמים ולא ידעו הנביאים, אף אחד לא ידע תשובה. מי ידע? רק הקדוש ברוך הוא יודע. למה? כמו שאמרנו, בגלל שניסו להבין את הסגולה הזאת, למה השם בחר בנו מכל העמים. אתה מבין? מנסים להבין את הסגולה. את הסגולה הזאת... אי אפשר להבין. אי אפשר להבין אותה, ואין טעם לנסות להבין, כי זה סגולה. סגולה זה דבר שלא ניתן להבנה. אנחנו רק צריכים להאמין, שאם הוא בחר בי ובך, לא פראייר. אז הוא לא פראייר. הוא יודע מה הוא עושה. הוא יודע טוב מאוד למה הוא בחר בנו. אז תקבל את זה כמו שהוא. לקבל כמו שהוא, נכון. נכון. ונתן לנו את המותה שזה בחינת סגולה ומקיף שאי אפשר להשיג על מה הבחר עבדנו ביותר מכולם. כמו שטען שרו של מצרים באמת, עבר עובדי עבודה זרה, עבר עובדי עבודה זרה. אז למה הקדוש ברוך הוא בכל זאת מעביר את עם ישראל, את הים ואת המצרים לטביעה? למה? למה הפרוטקציה הזאת הגדולית?
כי את ההבדל המהותי שבין היהודי לגוי אי אפשר להבין בשכל. וההבדל המהותי הזה זה נקודת הצדיק שנמצאת בכל אחד ואחד מישראל, זה נקודת משה שהיא עומדת תמיד בין שמד לרצון. עכשיו שאתה הצדיק, הצדיק זה הסיבה שהוא בחר בנו. הוא בחר בנו בגלל שיש בך נקודה לצדיק. בגוי אין את זה. בגוי אין את זה, בך יש את זה. כמו שאמרתי כמה וכמה פעמים, שאנחנו נקראים ממלכת כהנים, ואתם תהיו לי סגור כהנים, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. מה זה גוי קדוש? מה זה קדוש? מוגדל, מופרש. ואיך ביקש משה רבנו, ונפלינו אני ועמך מכל משפחות האדמה. הלא בערך תחי אמרנו, ונפלינו אני ועמך. מה זה נפלינו? נפגענו. נהיה מופלים, נהיה מובדלים. ומה תהיה מובדל? קדושה. ומה תהיה מובדל? במנהגים, במקור. מעשים, משתלם, יש משהו משתלם. זאת אומרת, אם אתה לא תהיה... הול, זה כל הבעיה. אם אתה חושב שההבדל בינך לבין הגוי זה במעשה... לא במעשה. פשוט שלא. חילה. לא, בוא נעשה קצת נחדד את העניין. הטעות שלהם הייתה שהם חשבו שההבדל בינינו לבין הגוי היא תלויה במעשים. היא תלויה במעשים. זה לא ההבדל ביני לבין הגוי. נכון. ההבדל ביני לבין הגוי זה בנקודה הקדושה שיש לי ליהודי, ואין אותה לגוי. ומה? שזה אין שלו? שהנקודה הקדושה זה נקודת הצדיק, מה שנקרא מצפון. כמו שאמרנו, בשעתו, כתוב, קדוש, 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 השם צבקות מלא כל הארץ מדו. אומר הזוהר, מה זה, למה שלוש פעמים קדוש? למה מספיק פעם אחת? קדוש למעלה, אומר הזוהר, קדוש באמצע, באמצעית, וקדוש למטה. מה פירוש? מה? אז ידוע שקודש ברוך הוא בישראל לא ראיתה אחד. דבר אחד. כלומר, בעם ישראל יש שלוש מדרגות, צדיקים, בינונים ורשעים. ראשי תיבות, ציבור. כן? צדיקים, בינונים ורשעים. יפה, אוהבים משה תיבות. זה חולים עליהם. טוב, בא הזוהר ואומר, תדע לך, עם ישראל, הצדיקים קדושים, הבינוניים גם הם קדושים, ואפילו הרשעים גם הם קדושים. ואפילו הרשע שעובר עבירה הוא קדוש. בכלל צריך לשפור בחור, צריך עבור על הזמן, פרדסיה, בחור, מערך רשע קדוש, זה קדוש זה. מה זה קדוש? מובדל. יהודי שעובר עבירה וגוי שעושה את אותו מעשה, יש הבדל מהותי ביניהם. מי קבל עונש? עזוב את העונש. בתוך כדי העבירה, הגוי אוכל את החזיר, אוכל נהנה. היהודי נהנה, אתה חושב? איזה נהנה? נהנה בעין. הוא, יש לו איסורים. מלחמה לפני האכילה. מלחמה באכילה ואיסורי מצפון אחרי האכילה. מה שקרה ככה? רבנו אומר, למה? למה? היהודי הכופר הוא כופר. למה? למה? כי הנקודה הקדושה מציקה לו. היא מפריעה לו. כל הזמן עובדת, אתה יהודי. זה, יש השם, שכה בעומש, יש זה. והוא עכשיו רוצה להנות, הוא רוצה להנות כמו הכל, הכל החלטה בכיף, והוא אוכל, אבל... אוכל סבים. מה? אוכל סבים. כן, הוא... יש לו... אז טוב, סטופ! טוב, שקט, די, תנה להנות. אז הוא רוצה לעקור את הנקודה הקדושה. אומר רבנו, הוא לא יצליח לעקור את הנקודה הקדושה. אין דבר כזה? אי אפשר, הוא יצליח, אם הוא יצליח, הוא אומר רבנו, הוא מת במקום. כלומר, יהודי, כל הזמן שהוא חי על האדמות, הנקודה הקדושה עובדת. ומה זה הנקודה הקדושה הזאת? זה נקודת הצדיק שלוחשת לו כל הזמן, שמראות אותו בתשובה כל הזמן. כל הזמן לא אומרת, אז הוא מובדל מהגוי? כן. מובדל. אז אנחנו מובדלים. היטלר, כידוע,
אומר דבר בשם אומרו, נביא גאולה לעולם. מי? מי, מי, מי? הרב בצדו בשם אומרו. הרב היטלר. הרב, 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 הרב חבלים. עם הרב ביצוצים. אתם יודעים למה עומד? מה עומד? הוא מתאבד. לא, לא. בסוף גילו זה היה התקפת לב. הוא קיבל את החשבון הגז. חשבון גז. לא מצחיק ועוד צוחק. לא, לא. בקיצור, הוא אמר, הוא כתב בספר שלו, מה אם כן, מלחמתי. הוא כותב שהמלחמת העולם שהוא עשה, זה היה כיסוי למטרה האמיתית שלו, והמטרה האמיתית שלו הייתה לחסר את היהודים. למה? כי הוא כתב של היהודים, הוא אמר של היהודים שני חסרונות, אחד בגוף, אחד בנפש. בגוף זה הברית מילה, בנפש זה המצפון. הוא טען שצריך לעניין של המצפון לעקור אותו. אחד הדברים שממש הם היו, מי שהיה, למשל, המבחנים לחצימי אסס, וזה, היה למשל, היו נותנים לו לגדל, נותנים לו לגדל כלב, במשך שנה, ואז להרוג אותו. אם הוא לא מסוגל להרוג אותו, יש לו טיפת רחמנות, הוא לא שווה. למה יש לו מצפון? יש לו קצת מצפון, יש לו קצת רחמנות, אבל מצפון זה גם רחמנות. יש לו קצת רחמנות, יש לו קצת מצפון. אני רואה ממש סמך, וכדירה. עכשיו. הוא רצה לעקור את עם ישראל מהמפה, על מנת, כי אנחנו המצפון שלהם, אנחנו אור לגויים. אז אנחנו, הם עכשיו גם לא נהנים ב-100% מהאווירה, כי אנחנו קיימים. מי מפריע להם? אנחנו מפריעים להם. ליהנות. היהודי רוצה לעקור את הנקודה הקדושה, כי זה מפריע לו ליהנות. וכל העולם חולק על רבנו, שהוא המצפון שלנו, הוא שור של המצפון, הוא הנקודה הקדושה. חולקים, למה חולקים על הצדיק? כי זה עושה לו הפרעות בתאוות, עושה לו הפרעות בסרטים, מבאס לו את הסוג פולך שאומרים. מה? כן, הורס לו, כן, כל הזמן הוא רוצה ליהנות עכשיו מהסרט או מעבר לפנס. ויהיה לו עם פנס על המסך. טוב, שתוק, חבר, אלו. תחבד, זה סרט, בסדר, סרט הנראות. הוא רוצה להתחבר, הוא רוצה להתחבר בשקר. המצפון הזה, הנקודה הקדושה לא נתת. עכשיו, זה דבר שמי יודע ממנו מהסוד הזה? רק הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו יודע מה הסוד הזה. זה הסגולה. ניתן לי סגולה, ועשיתי לי ממלך קוראים כל קדוש. זה נאמר ביחד, וזה נאמר ביחד מתן תורה. כן? אז אם אתה רוצה להמשיך לאחוז בקיום התורה, אז אתה צריך להבין דבר גדול. את הדבר הזה אי אפשר להבין אותו בשכל. זה סגולה. למה השם בחר? אני לא יודע, הוא יודע. ואם הוא בחר, איך אומרים? לא פרייר. יודע מה שהוא עושה. נכון, כתבת את זה? כתבת לא פרייר? כתבת את זה? זה מעניין. כתוב, הנה זה כתוב, אני אראה לך. כתוב, עיפרון על גבי... על הדבר לבן. זה מעניין שתורת אינסוף? זה, התורה עכשיו יהיה סופית. אינסוף. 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 כל זה דבר שאין לו קצבה. עכשיו, משה, שזה הנקודה הקדושה, איפה הוא עומד? איפה הוא עומד? בין שמד הרצון. משה, הרי זה בגימה כבר 300, אמרת גימה של... 345. שמד זה מספר אחד מתחת משה. 344. ורצון זה מספר אחד מעל. 346. כן? עכשיו, משה, הוא קורא גם משה אותך, זה משה משל הובד, הוא משה אותך, משה אותך ממה? מהמצב של שמד, מעלה אותך לרצון, הוא משה אותך, הוא קורא לה. עכשיו, ומי יש נקודת משה? כל אחד. עם ישראל, עם ישראל, כל יהודי יש נקודת משה. אז עכשיו אתה שואל מה ההבדל בינינו ובין הגויים, זה ההבדל הגדול. המצפון. הנקודה הזאת, זה ההבדל הגדול. רגע, לגוי המצפון. אנחנו המצפון שלנו. יש לו, אז אנחנו. למה יש לו מספור? למה יש נקודה קדושה? לכן, מה נשתנה לנו מאלו שטען שרו של מצרים, הוא טען טענה מבחינה חיצונית, אין עובדים עבודה זרה, אבל אין עובדים עבודה זרה. אז בפנימיות זה אוכל צפים ולא אוכל. אבל בפנימיות הוא לא רואה את זה, שרו של מצרים לא יכול לראות את זה. כי מי יודע את הסוד הזה? זה סוד, זה סוד כמוס. רק הקדוש ברוך הוא יודע את הסוד הזה.
עכשיו, אפילו המלאך, ששרו של מצלם מלאך. מלאך מצרי כזה. השם ענה לו לא, לא ענה לו, מה ענה למשה? מה תצעק אליי, דבר בני ישראל לעשו? ומה אמר למשה, השם ינחם לכם ואתם? אחרי שאלה, אל תשאל שאלות. אל תשאל שאלות! אל תיכנס פה עם כאלה. כמו שאמרנו, שיציאת מצרים בעצם היא מחולקת לשני חלקים. ליל הסדר זה התחלה של יציאת מצרים. התחלה של יציאת מצרים. בתחילת יציאת מצרים יש קושיות? יש, ארבע קושיות, נכון? גם מי שלא מקשה, אנחנו מדליקים אותה. שאל, שאל, אז פתח לו, כן? שלום עליכם. וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח, יש עניין והגעת לבנך, תדבר, תאמר, תשאל, עד רבה, יש עניין לשאול. אנחנו עושים כל מיני פעולות משונות. כל מיני פעולות משונות בליל הסדר, כן? בשביל, כל זה בשביל מה? בשביל שהילד ישאל, כן? כל זה בשביל לגרום לשאלה. יש עניין לשאול. זה התחלת יציאת מצרים. אתה רוצה לצאת מהגלות שלך, אתה רוצה לצאת מהתאוות, קודם כל, תשאל, אני אתן לך תשובות. יפה. אבל זו הייתה יציאה בדיוק לסוף שבוע. זו הייתה יציאה בדיוק למשך שבוע ימים. אתה יוצא, בסוף השבוע פוגשים אותך, המצרים הם פוגשים אותך בים סוף. מלפנים ים, מהצדדים, מדבר עם הקרבים בגודל של קשתות ונחשים בגודל של קורות. מאחוריהם המצרים, 600 רכב, מצרים. עם ישראל עכשיו נכנסו למבוי סתום. תגיד, נגמר השכם. נגמרה יציאת מצרים, חביבי, חזרה למעברה. או חזרה למעברה, או טובעים בים, או נהרגים על ידי המצרים, כן? או הולכים למדבר, ושם לא במדבר, לא מכונה ודו. אין פה, לא היה. אין פה עכשיו, אין מנוס. אז ככה קוראים כל אחד ואחד שיוצא ממצרים שלו, המצרים שזה התאוות שלו, והקושיות רודפים אחריו. רודפים אחריך. כשאתה מגיע לשביעי של פסח, אז מה משה רבן מלמד אותם? מה מלמד אותם? את סוד השתיקה. השם ילחם בכם ואתם תחרישון. תשתוק, אל תשאל שאלות. אז גם בעניין הזה, עם ישראל ניסו להבין, הדור, דור של בית לשון, הם ניסו להבין, למה השם בחר בנו מכל עמי? למה הוא ראה לבחור בנו? מה ההבדל בינים בין הגור? תסביר לי. אני אפילו רואה אותו, כתוב ממני. מתנהג את הלכם ממני. מה ההבדל? אל תשתוק משום נס כזה בית שנאו ששם יצא לנו נס? מה? השם ילחם. תחרישו. אל תחמיר את הסבור כל לעזור לך. השם ילחם לכם על ידי מה? ואתם תחרישו. אתה רוצה לצאת ממצרים שלך? אתה צריך ללמוד גם שתיקה. מה זה שתיקה? זה אמונה. אז זהו, זה לא אמונה. יש כאילו בוקר כאן השם. בעצם נגיד, כאילו נרחו את האמונה. כן. כאילו מה בינינו והמצרים רגע, אז אם אנחנו נאבד? זה היה קטרום. הקטרום היה אז, על ים סוף. ואם היו נכנסים פה בשאלות וקושיות ותירוצים, מה היה קורה? חז וחלילה חז ושלום. באמת, זה היה מתגבר עליהם, מידת הדין. כי על פי מידת הדין באמת. אין להם פה. אין לכם פה, אתם בבעיה? אם המצרים טובים, אז על פי מידת הדין, גם זה צריך לטבוח. אם זה הולך על פי המעשים החיצוניים, אז כמו שהמצרים עומדים לטבוח בים, גם עם ישראל יוצאים לטבוח בים. צריך צדק, נכון? צריך צדק עליו. צדק. הקדוש ברוך הוא באמת, הוא לא שקרן, נכון? בכל זאת, למה הקדוש ברוך הוא מעביר את עם ישראל? כי יש הבדל פנימי, מהותי, בין עם ישראל למצרים. ואת ההבדל הזה, שרו של מצרים לא ראה ולא יודע, אם היה רואה, הוא היה שואל. אבל עם ישראל לא ידעו את זה. אז אמרה, יש פיגועים, אז תגיד גם היום, שהקדוש ברוך הוא ילך לפי הפנימי, ויחוס פעם. למה יש פיגועים? זה קיצון לך, זה גם קיצון בשמיים. זה גם קיצון בשמיים. אז תגיד שילך לפי הפנימי. מה משה אומר להם? מה משה אומר להם? השם ילחם לכם ואתם? תחרישון. עם ישראל משתפים פעולה עם הצדיק? כן או לא? תקשיב, תענה לי, אל תזרוק. כן או לא?
משתפים פעולה, עובר. אתה לא משתף פעולה עם הצדיק? לא, הוא רוצה לחשוב, הוא רוצה להגיד, לא, לא, לא מקובל עליי, לא מקובל עליי. טוב, לא מקובל עליך, בסדר, תתפור ביחד עם המצרים ביחד. אתה לא רוצה לשמור. לא מקובל. הצדיק בא ואומר לך, רבן ברוך הוא מגלה לך, הוא אומר לך, יש הבדל בינך לבין הגוי. ההבדל זה לא בחיצוניות, זה משהו פנימי. אם אנחנו, וכל הגזרות שקרו, וכל הדורות, זה כל זה בגלל שחלקו על צדיקי הדורות. הגזרות שקרו במדבר, המגפות חלקו על משה, וכל הצרות. הגזרות שקרו בזמן האריזל, כן? זה בגלל שחלקו על האריזל. הגזרות שקרו בזמן הבעל שם טוב, זה בגלל שחלקו על הבעל שם טוב. הגזרות שקרו מרבנו ועד, שבו משיח, זה בגלל שחלקים על רבנו. מה זה חלקים? מה זה החלקו על רבנו? יש כל מיני רמות לחלוק על רבנו. יש כאלה חוצפרים, שממש חלקים על הצדיק. יש כאלה אוכל את שמה, זאת אומרת, חלק על הצדיק, אוכל את התלמידים. יש אחד שהוא לא אוכל את זה, רק אומר, תראה, זה היינו פשוט, צריך להבין את זה, צריך להבין את זה, זה ככה, זה... מה זה צריך להבין? מה יש פה להבין? זה אומר חלק פשוטו, הוא אומר, צריך להבין, מי שבכל יש מה להבין? לא צריך להבין, צריך להאמין, מה להבין? אז אני אומר לך, אדוני הנכבד, אתה, יש הבדל מהותי, אתה זכאי חביבי. הוא לא יכול להכריח אותך, אתה חייב לשתף את הפעולה, זה צריך להיות עם התערות הדלתתא גם כן, אתה לא יכול לקבל את הראש של הצדיק ככה שהוא ישפיע עליך בכוח, אם לא, אז אין פה, אין פה בחירה, אתה צריך לבחור, מה הבחירה שלנו? אמונה. כמו שעם ישראל, משה אומר להם, השם מנחם לכם ואתם תחרישו, כי משה מסיק את העניין הזה, למה אתם מסיק? כי זה הוא, מי זה הנקודה הקדושה? זה הוא בעצמו. הוא אומר להם, תשתקו, אל תשתם שאלות, אל תכנסו עכשיו בקושי יותר רוצים, אלא תשתוק. ואם אתה תשתוק, אז אתם תעברו את הים סוף. אתם לא תתנו, בגלל זה לא תשתות עליכם. כי זה אני, זה הנקודה שלי, זה נקודה צדיק. רק הוא יודע מה הקדוש ברוך הוא יודעים את זה, כן? הקדוש ברוך הוא יודע למה הוא בחר, כי זה הצדיק. אז רק לכם יש, זה ההבדל המהותי בין עם ישראל לגוי. כי בכל יהודים יודע הנקודה הזאת קיימת. רק שהוא לא יודע ממנה, וכמו שאמרנו, הנקודה הזאת היא מפריעה לעבירות שלו. איך אמר רבנו, עכשיו שאתם תבואו אליי, כמו שתעשו עבירה, זה כבר יהיה בלי ידיים ורגליים. למה? האדם מתקרב לצדיק, אז המצפון שלו כל כך גובר, אז זה כבר, יש לו יותר איסורים מאשר אדם. נכון. זה כבר עבירה נרחק כזאת, אין לה ידיים, אין לה רגליים, לא מסוגל להזיק. ראית לי אדם בלי ידיים ורגליים, מה יכול לעשות? לא. זה השכרה אחת. לא, מה יכול לעשות? תבין, זה כבר עבירות מלאכים כאן אתה בא, אתה רואה... מלאכים נכים נכים. נכים נכים גמורים. 100% נכות. 100% נכות. זה מלזה. גמורים, גמורים, תבין, זה לא... כן, זה בטל משתן, עדיף לקרוא לך. תבין, אין כבר, זה כבר עבירה, כמו שאמרנו, זה יותר איסורים מאשר ענה. הוא יותר מתייסר. לכן אנשים, הוא לא רוצה את הצדיק. למה הוא לא רוצה את הצדיק? הוא רוצה עדיין ליהנות מהעולם הזה. אז הוא בא לרבנו, הורס לו, מבאס לו את כל ההנאה של העולם הזה. כל ההנאה של העולם הזה הורס לו אותם. רגע, אז מה זה התוכחות שהיו כל הנביאים מוכרים? אז תגיד שלא היה צריך צורך להכריח, כי עם כל היהודי המאמין באמת, הנקודת טובה שלו, שבאמת כולם טובים והכל טוב, אז לא היה צריך בכלל תוכחות, אז כבר היינו יוצאים... קודם כל את התוכחות האלו... כל זה זה תוצאה, כמו שאמרנו פה, הם הולכים לבחון את שורש הבעיה, איפה זה מתחיל. אבל תבין שגם את העניין הזה אפילו הנביאים לא ידעו. קראתי עכשיו, מסכת בבא מציעא דף פ"ה, קראתי לכם עכשיו. שאלו את החכמים, שאלו את הנביאים, לא ידעו על מה עבדה הארץ. עד שהקדוש ברוך הוא אמר להם על זמן מתורתי. שלא ברוך הוא בתורה תחילה. אפילו הנביאים לא ידעו את זה. זה משהו יותר גבוה. זה נקודת הצדיק זה עולה טובה. אז המקור, המקום אחר, פה בעצם זה בני שלא שמור לצדיק. זה כל העניין, זה המחור כדי לצדיק. בגלל זה בוא קיבל כל הבעיה. באמת, אם אנחנו נשמע לצדיק ונעלים, נמתיק את כל הדין, מעלינו מעל העולם. תבין? אבל הבן אדם בכוח רוצה, בכוח רוצה דינים, בכוח רוצה. יכולה להיות כאלה מלאך שכן קורה דבר כזה שאמרו מתקרבים לצדיק. לא, לא נהיה, כאלה לא. יותר ציבור מכיר. זה יכולה להיות מלאך של קבוצה יותר טוב. אבל זה כן קורה. זה שהיינו בבריאות, אנחנו נשאר פה, אבל... באמת לאמיתה, האור של הצדיק הולך וזורח, כמו השמש. זה יכולה
העיקר זה להאמין בדברים. העיקר זה להאמין. מי שיקח את זה ברצינות. זה גדל שבוע. וכל, ועוד פעם, תיקח אפילו דיבור אחד של הרבה ברצינות, גמורה. תחיה אותו כל הזמן. תחיה אותו, תכניס אותו ללב. אתה יצאת מהגלות. אין שום. אתה יצאת מהגלות. רבנו זה, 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 זה התקווה האמיתית, זה הנחמה האמיתית. זה כמו שאמרתי, זה כמו בן אדם עכשיו יושב, גזור עליו מעשר עולם, פתאום, והוא נמצא בכלם, יואש, מדוכה, כבר חושב להתאבד, לא יודע מה לעשות עם עצמו, מראה שחורה, מקבל טלפון, אבא שלו על הקו, הוא אומר, תשמע, סידרתי לך את העורך דין הכי טוב בעולם. הוא מבטיח, 100% תוך יומיים אתה בחוץ, זכאי עם פיצויים. עכשיו, שים לב טוב. אם עכשיו הוא באמת מאמין למסר, איכשהו קיבל את הטלפון, הוא כבר בחוץ. פתאום אתה רואה את הבן הזה... חייך. מה זה מחייך? הראש שלו עומד ליפול מאחור או בחיוך. חיוך, אתה יודע. זה לא זה. עברת האוזניים. עברת את האוזניים. תקצה לקצה. התחיל לרקוד, להשאיר, להשתולל, קנדלודי, מה, חבל לך על הזמן. מה חושבים הסוערים והסיעים? מסתכל על הקופסה הזה, בן אדם עליו, גם הוא... מרחמים עליו, זה משוגע, מעשר עולם יותר הוא שמח. זה משוגע או לא משוגע, תגיד לי? גם הוא, בן אדם גמור. לכאורה נראה משוגע. עכשיו מעבירים אותו לצינוק. שעוד יותר שם, שתם עכשיו מעולם. אבל זה מסכה, זה צריך מסכה. זה גמור. גמור, גמור. עכשיו יבוא לשחרר אותו אחרי יומיים. תהיה הפתעה בשבילו? לא. עובד אמר יחסית ברסלב, זה לא תהיה, תשיח יבוא לו, לא יחדש פשוט דבר. כבר בגלות הוא היה בחוץ. זה מה שמשך יגיע לך. מה יגיע לך? מה המשך יגיע לך? מה הוא יראה לך? זה יגיע לך. הוא יזה, אבל רבן אמר, רק למשיח ישמעו לי לא. משיח אותו דבר, את זה. אני אומר לך את זה. אם תאמין לו, אמרנו, אתה כבר בעוז. אני אשם בעיטה אחי שם. הוא אומר, אני אביא לך את הגאולה בעיטה, אבל אני גם אחיש לך אותה. איך הוא יחיש לך אותה וגם יביא לך אותה בעיטה? איך אפשרי? יביא אותה בעיטה, זה בעזרת השם, בגלל בימים. בזמנה. בזמנה. וגם יחיש, חז"ל אמרו, בניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל. מתי זה הניסן הזה? אתם יודעים מתי זה? היה בזמן. מי שרבנו בא לעולם, נולד בראש חודש ניסן, באה הגאולה לעולם. כבר נגאלנו. נגאלנו כבר, ירה בראש המשיח לעולם. ירה בראש המשיח לעולם. אבל גמרנו, ירה בראש המשיח. מי שרוצה, כבר עולה על הרכבת, יאללה, רכבת הגאולה. אבל מי שרוצה בכוח להישאר, תסבול, תחכה. חכה, והוא אומר לך, תצא, אתה בחוץ. אה, זה לא. לא, לא יכול להיות. לא יכול להיות שאני זכאי. זה לא יכול להיות שאני זכאי. אני חייב להיות, אתה טועה. זה נראה לי לך. הוא אומר לך, תצא, בחוץ. תצא, שחרם, יאללה, תצא, חביבי, תצא. לא, לא, זה לא יכול להיות. זה לא אני, זה לא אני. ואחר כך הוא אומר, למה אני סובל? למה טיפש, למה אתה סובל? כי אומרים לך, שאתה בא שבוע הכל טוב, הוא אומר, לא, זה לא יכול להיות. למה אתה סובל? אתה קורא בעצמך לסבול. אתה מכריח את עצמך להישאר בגלות. הנה, רבן בא, מוציא אותך מהגלות. תראה, עכשיו, כן? עכשיו, תן לי עכשיו. לא, אפשר, אבל עכשיו, תכף מיד. רק תאמין. אז כל עניין הוא העניין של האמונה. יפה. הכן באמת נקראים ישראל סגולה, כי התקרבו לישראל האוויר שבשמיים יותר מכל העולם, הוא רק כמו סגולה שהוא למעלה מהשכל. למה עם ישראל זכינו להתקרב להשם יותר מכל העולם? אתה בודק מכל האומות, אתה רואה, תראה איזה אנשים, באמת איזה אנשים, זה דרך ארץ, זה לא זה. אתה לא מבין, מה הישראלים האלו, החוצפנים האלו, חופצים בכל מקום. כן, דוחפים, זה חופצים. כן, אתה בודק, אתה אומר, תראה, מה זה? מה יש, אנחנו גרועים. כן, אז אם אתה מנסה להבין בבחינה כלכלית למה השם בחר בא מכל העמים, אז אתה אומר, אולי אתה, אולי אתה פה טעות. משהו פה לא בסדר, משהו כאן, והרבה נבוכים בעניין הזה, וזה לא, זה עוד פעם. נורים נכון. איפה זה התחיל? התחיל מחורבן בית ראשון, נחרב בית המקדש. מה זה בית המקדש? זה
זה הדעת של הצדיק. מה גורם לך לאבד את הדעת של הצדיק? שאתה מנסה עכשיו להיכנס עם קושיות ותירוצים, אתה מנסה להבין למה השם בחר בי, למה? למה? תגיד לי למה. תסביר לי למה. אל תשאל למה. הוא בחר, הוא יודע מה הוא עשה. הוא יודע מה הוא עשה. הוא יודע, אני לא יודע. שוב, החכמים לא יודעים, הנביאים לא יודעים. אתה בטח שלא תדע. למה שתדע? זה סוד. זה סוד הנקודה הקדושה, זה סוד כמוס. זה רק לא הוא יודע, את הסוד הזה לא מתעלם. זה סוד, הוא יודע למה, אבל הוא יודע למה הוא עושה. אם הוא בחר, אז הוא יודע מה שהוא עשה. עכשיו אנחנו נדע על זאת. אנחנו יודעים שזה סוד, אנחנו לא יודעים את הסוד. אתה לא יודע את הסוד למה הוא בחר. אתה יודע שזה סוד. הוא מגלה לך, אבל... אתה יודע שיש כאן סוד, יש פה סגולה, ואת הסגולה הזאת, אתה לא אמור להבין, ואתה גם לא תבין, כמו שאתה לא מבין איך הסגולות למיניהן עובדות, כך אתה לא תבין למה אנחנו, העם סגולה, הוא בחר בנו. כי יש פה השגה בשכל, זה אמונה. זה לא סתמתני, זה לא שאין בשכל, אז מראש אל תיכנס פה עם שכל, מראש חבר לו לזמן, כן, כמו שאמרנו. מראש, אתה שכל, אין מה להיכנס עם שכל פה. כי התקרבו ישראל הדרך של השבת מכל העולם הוא רק מסגולה שהוא למעלה מהשכל ואי אפשר להסיק שזה בחינת סוד הנקודה הקדושה כלולה מכל הנקודות של ישראל. אז סוד הנקודה הקדושה זה נקודת הצדיק, נקודת משה, זה הנקודה שנמצאת אצל כל אחד ואחד מעם ישראל. כל יהודי שנולד לאמא יהודייה יש לו את זה. לא משנה, אפילו ממזר. הוא חלק. אפילו ממזר, לא רק אמא יהודייה. איך זה שאתה יכול לספון על זה, כן? יש לו את זה. הוא קיבל את זה. יש לו את זה. על זה הוא בחר בך. לא על החיצוניות שלך, על הפנימיות שלך הוא בחר בך. הוא יודע מה שהוא עשה. שהוא בחינת נקודת משה רבנו עליו השלום שמלובש בכל אחד מישראל, אשר הנקודה הזאת עומדת בין שמד לרצון. הנקודה הזאת היא תמיד עומדת בין שמד לרצון. היא תמיד מעלה אותך, מושה אותך, מושה אותך ממצב של שמד, ומחסה בך רצון. ואתה הולך שם לרצון. אתה רוצה מחסה בך את הרצון לעבוד השם. זה הנקודה. זה הנקודה. וזה הנקודה, כמו שאמרנו, שהיא מציקה לך כל הזמן. היא עושה לך גזל שינה. היא מציקה לך. עומד, תתעורר. לא נותן לך לחיות. מותק, תתעורר. לא נותן לך לטבוע בעולם הזה. לא נותן לך לטבוע בעולם הזה. וגם אם תטבע, שאף שלך תגיע למעלה. מציפה אותך, מעל המים, נושא אותך, מעל המים, אז הדונים האלו. כל הזמן. לכן משה רבנו היה במים. למה היה במים? מלמים שתיו. מלמים שתיו. למה? כדי למשות כל יהודי ויהודי מהמקום של ישראל. זה היה נקודת הצדיק האמת. זה היה נקודת הצדיק. כדי שכל יהודי שיפול המים הזדונים האלו, לכל התאוות האלו, שהצדיק ימשה אותו, כן? ואז הוא אומר, לכן הוא אמר, ונפלינו אני ואמרך, כמו שאמרנו. לכן הוא אמר, אנחנו נהיה שונים. תמיד נהיה שונים. וזה, ומי ידע להבחין בזה? מי ידע את הסוד הזה? היטלר ימח שמו. מה עושה מכל יהודי? טלאי צהוב. ג'וד. יהודי. הוא אומר, אני לא יהודי. אתה לא יודע שאתה יהודי. למה סבתא של הסבתא שלך הייתה יהודייה? יש בך זה ולא עזור לך. אבל אני לא בעניין בכלל, אני לא... אתה כן בעניין. אני יודע. אני בא ומגרה ליהודי שכבר רצה, שהוא לא יודע שהוא יהודי. והיית לה בגלל, לא, יש לך, עשינו לה את חי הצעור. ג'וב, הוא יהודי. הוא היה אשכרה מהסר. מה? אשכרה. הוא עושה את העבודה, אשכרה מהסר, אבל הוא כבר עושה את העבודה נפלאה. מה עושה? הוא גילה את נקודת היהדות. בסדר, הוא מגלה לנו מה... הוא מגלה לנו את נקודת היהדות. בסדר, זה גם עונה את זה חושב. אה, אז אני יהודי, אז אני צריך להיות שמח. באמת התיקון של השואה זה להיות בשמחה. בשמחה זה טוב. אלו שהיו בשמחה בשואה, אז היו סיפורים שממש הם יצאו מהשואה, ושימו לב, כל המילה של השואה מנסים לעשות את זה עצוב, עצוב, עצוב. אבל רגע, רגע, למה אתם רכו בנו? למה אתם רכו בנו? למה? כן, הוא עצמו? כי אני יהודי. אז אם אני יהודי... אז אם אני יהודי... רגע, בגלל ש... הרי התנהגנו כמו... גם יהודים שהתנהגו כמו הגוי, אותו דבר. גם הוא לא רוצה להיות יהודי, הוא רוצה להיות כמו הגוי. לא, אתה שונה. מי גילה לך את זה?
היטלר במחשמו מגלה לך את זה. הוא מגלה לך שאתה שונה, הוא מגלה לך שאתה מובדל, הוא מגלה לך שהשם בחר בך, ולכן אני לא רוצה שתהיה קיים בעולם. אתה רוצה לי שזה דבר טוב, אני לא רואה. זה מה זה דבר טוב? הוא בינה נקודה מסוימת יפה, אבל עוד פעם עושה בנזק. אם אתה תאמין בזה בעצמך, לא תצטרך את היטלר שיבוא לגלות לך את זה. זה גם באמונה, בגלל זה. זה מה שהעם ישראל אמרו, לא, מה בידי המלך, המן הרשע. אתה רוצה להאמין בזה בעצמך ולרקוד, להשתבש שמה שם החבד מכל העמים. שבוע, כן? כן, ולרקוד ולשמוח, ולבחר בקד התורה בשמחה, שבחר במוק ותברו בקד תורה, שבחר בא מכל העמים. תנענו את תורה טוב. התורה שהוא לומד, את התורה שהחדש ברוך הוא לומד, הוא נותן לנו, איזה קטע. איזה קטע! תורה שלו, תורה טוב, הוא נותן לנו. איזה קטע זה. אתה מבין את זה? לא מבין. אני לא מבין, אין לי סיכוי להבין את זה. אין סיכוי להבין. אין מקום לשכל. אין מקום לשכל, חבל להשתמש בשכל. שמור את השכל, דה, קופסה, עוזרו כבר לפח, היי נוח. ואתה פשוט רק תאמין את זה. זה העצה. שזה, כן. עכשיו, והנקודה הזאת עומדת בשמד לרצון שזאת הנקודה עיקר ההבדל בין ישראל לעמים. שעל ידי זה זוכים לעלות מהערה של השבעים אומות. מה שכל הזמן מרים אותך מהערה של השבעים אומות, כל הזמן מציק לך בתוך העבירה. מה מציק לך בתוך העבירה? שזה הערה של השבעים אומות, הנקודה הקדושה. כל הזמן זה מציק לך, מפריע לך. אתה רוצה ליהנות, מפריע לך. באמצע הנאה עושה לך איסור מצפון. כל הזמן. עושה אותך שונה מהגוי כל הזמן. לא, לא מתיק מהגוי. ולא תוציא לך מהגוי. בעיקר מי שתתאמץ לא תגיע לזה. למה? יש לך נקודה קדושה. אי אפשר לעקור אותה. זה בתולדה, זה אתה, זה האלוקות שבך. זה האלוקות שבך. זה התורה שלך. אתה בך שמולד, מה? זה התורה שלך. כן, וזה אי אפשר לקחת לנו את זה. אי אפשר לקחת לנו את זה, וזה הסגולה שלנו. כן? שזה יכול לעלות מערה של השבעים אומות, שהוא בחינת שמדו. ולכנוס לכלל את קדושת ישראל שהוא בחינת רצון. ועל כן כל אחד מישראל, אפילו אם נפל למקום שנפל, עד שכמעט אינו יודע להבחין בין קדושת ישראל לזוהמת העקום, מחמת עוצם ריבוי קלקולם חס וחלילה. זה שהשרו של מצרים קטרג ואמר, זה לא היה לפני למעלה מ-3,000 שנה. הקטרוג הזה עדיין רלוונטי. עדיין, הוא לוחש לך באוזן, תגיד לי עמיחי, מה נשתנו אלו מאלו? מה אתה שונה מאחמד, תגיד לי? מה אתה תקלה ככה? מה אתה שונה ממנו? הפנימיות. הוא בא אליך, באמצע היום, תופס אותך, שאז אתה בשיא הבלבלה, בשיא הבלגן, בשיא הזה, ואז אומר לך, דחיל רבק, מה נשתנו אלו מאלו? מה, תגיד לי, מה? בוא תהיה אמיתי, מה, על מה? נקודה. מה זה צריך להגיד לו? נקודה יהודית. אדוני הנכבד, סגולה. בסגולה. עם סגולה. הכל דבר הוא בחר בי. רגע, למה? אמרנו כדורך שאמרת שהוא לא פרייר לבורך. אז הוא יודע למה הוא בחר. למה הוא לא פרייר, אבל כהצדיק גם נתן לו כביכול ערבון. זה משהו מהערבות שהוא נתן בהתחלה, נכון? זה הערבות הזאת, אין איפה הרגע זה נמצא. זה הרגע, בכל אחד הם יהודים ויהודים. זה הערבות, זה הערבות. זה הערבות. הערב, לוחש לך כל הזמן. עמיחי, עמיחי, מה עם החוב? עמיחי, מה עם החוב? מה נסגר? מה נסגר? מה נסגר? עמיחי, מה רצה? תתעורר, נתיק. עד מתי? מה? החורות, מה עם החורות? רגע, רגע, תגיד. אה, זה הערב. רגע, עכשיו גם הערב. רגע, בן אמר, כל אירוע תשובה שיש בעולה זה ממני. גם הערב, רב, יש להם את הנקודה. לא, חצי שאלה. בגדול לא. בגדול לא. כן, שמעתי איזה... אבל עזבו, עכשיו זה... מה זה עזבו רגע? נקודה יהודי. מה אמרת ממזר? ממזר יהודי. ממזר זה לא יעזר. בסדר, אתה... ממזר, תמיד חכם, שיהיה במעלה יותר גבוהה מכהן גדול, עם הארץ חז"ל אמרו. מכל? כהן גדול עם הארץ, ותמיד חכם, וממזר תמיד חכם, מי קודם למי? ממזר תמיד חכם, קודם לכהן גדול עם הארץ.
הוא במעלה, אתה כבר מהמפרעי גדול, המעלה. חבר, אתה... שהוא יהודי, שהוא רב עם היהודים. איך אתה אומר שלא? עכשיו עזבו את הערך רב... לא, כי אני שמעתי זה וורט. עזוב וורטים. עכשיו, תכלס, יהודי, שיטה... עכשיו יש לך עוד קמפילה, מחרר, גם עושה יהודי... תראה איזה תחכומים. כן. לא מתייאש, יש לו... אתה רואה, הוא בא לי להפוכה, הוא בא לי להפוכה. אבל תראה איך הוא עובד קשה, וואי וואי. לא פרעי, לא פרעי. כן, איך הוא עובד שעות משפות. איך אתה הולך לו? איך הוא עובד שעות משפות. כמו שאני יושב, מחפש קומבינה, אומר, וואה, עכשיו זה בא לי עם הקטע הזה משיבת נפש, מחר יהיה לי עבודה קשה. איך אני אציל אותו? איך אני מבין אותו מחר? וואלה, יש לי רעיון. זה מה שרבין אמר לסמוך שלא עשה ניגון? כן, בוודאי, בטח. עכשיו זה מתבהר יותר. בטח. עכשיו זה לא קשור למעשים בכלל. זה לא קשור למעשים. כי זה כאילו זה הדבר שאני התגלתי. עלה לו זה עבודה זה, עלה לו זה עבודה זה. מבחן המעשים הם היו באותה רמה. זה לא שייך למעשים. בתוך תוכי אני יהודי, יש לי נקודת משה, חבל לך על הזמן. לא משנה איזה גוף יש לי. יש לי גוף. כן, יכול להיות שהגוף של היהודי הזה הוא גוף של ממזר, הוא מלא תאוות, הכל נחמד, זה כלי. בתוך הכלי הזה, מה נמצא בתוך הכלי הזה? חלק לא כנימל, שזה נקודת הצדיק. לא עזוב לו כלום, מה שאני אעשה. הוא נוחות על הזמן, איך תגידי, מה אתה עכשיו? מה אתה מצביע? על המעשים שלי? זה לא הבדל, לא זה הבדל. ההבדל זה הנקודת צדיק שיש בי ואתה בגוי. זה ההבדל הגדול. אבל הסדר הצדיק זה יצר הטוב או זה לא יקשר? יצר הטוב, כן. כן, כל אחד מישראל אפילו נפל למקום שנפל. עד שכמעט אינו יודע להבחין בין קדושת ישראל לזוהמת עקום וחמת עוצם ריבוי כנקודם חז וחלילה. אף על פי כן צריך לחזק עצמו בנקודת יהדותו שיש לו מצד התולדה. נולדת לי עם היהודיה. גמרנו. גמרנו, ברגע שנולדת על אמא יהודייה, נגמר הסיפור. אתה יהודי, יש לך נקודה צדיק. אני לא יודע גם הפנים של היהודיות, הערבים, השכם, פתאום טובה עם נקודה ומתנוסדת לו. כן. שהוא מזרע ישראל, אף על פי שכמעט לא מרגיש בעצמו קדושת ישראל מוצאים כמכולם, אף על פי כן צריך להאמין בזה מאוד, כי הנקודה הקדושה הכלליות הזאת, שהוא בחינת נקודת משה שמלובש, וכל אחד כנזכר לאל, הוא סוד גדול, אשר באמת אי אפשר להשיגו. ועל כן, עד רבה, מי שנפל בדעתו כל כך, בוודאי ביותר צריך לעבוד את דרך על חלקו. הרי אם אני עכשיו מצנעי כמו שצריך, והכל בסדר, ואני קדוש וטהור, והשם בחר בי מכל העמים, זה די לגיטימי שיבחר בי. אבל אם אני בתכלס במעשים כמו הרבה, על הפנים עם הגבות באדמה, על הפרצות. במצב יותר גרוע מכל הגויים, והשם בחר בי! אז השמחה, באמת זו גדולה. איזה זכות. איזה זכות, השם בחר בנו מכל העמים, וואי, איזה כיף. אפילו בנו. איזה קטע, מה השם בחר בי מכל העמים? מה, חבל על הזמן. מה הקשר בכלל? אבל הוא בחר. אז יש הרבה שנפלים מזה, כמו שאמרנו, הוא מנסה להבין. על מה הוא בחר? אז לא, אז כנראה שהוא לא בחר. אז זה מה שקרה להם, מורי, אנחנו לא מכירים את התורה. אז כנראה שאנחנו לא בחרנו אותנו מכל העמים, אולי היה פה טעות, טכנית, לא יודע, או שהפסיק את כל רגע, אז כנראה זה, הפסיקו כבר מכל התורה, הפסיקו להגיד אשר בחר בנו כל העמים. בבקשה, זה חובה יותר מגדל. זה שעורות. כן. פה, בינת הממש הופך אור נפלא על הדבר הזה. אפשר להגיד גם כאן, כל השופטים, כל מי שבעצם נראה איפה ש... כבר איבד את הדעת שלו. כל יהודי באשר הוא שם, כל יהודי באשר הוא שם, יש את הנקודה הזו. גמרנו. מה יש פה? מסובך? לא מסובך, כמובן. זה סגולה. חבל על הדבר. יש פה וורט. בוודאי, ביותר צריך להודות שנייה. תכף נעלה פינת הוורטים. יש לנו פינה. עברה, אתה לא יודע לי להם. תודה, רכושו, מסער ישראל ולא עשה לי גוי, הוא הובש פה נקודת ומשך כזאת. אשר הוא עיקר ההבדל בין קדושת ישראל לבין העמים, ועל ידי הנקודה הזאת יכולים הכל לעלות משמע ממש חז וחלילה לרצות. אפילו הכי נפול שאין. אפילו הכי נפול, משיח יקרה את זה. את זה אני אגיד למשיח, עם זה הוא יחזיר את כל העולם בתשובה. עם זה הוא יחזיר את כל העולם בתשובה. ובלבד שלא יתייאשו את עצמם, שלא יהיו בבחינת. ואשר אמרתם נהיה כגויים.
באשר אמרתם נהיה כגויים, זה מה שהם אמרו. גם אמרו, הרי אנחנו מתנהגים כגויים. אבל בוא נהיה כגויים, בוא נהיה כגויים, אולי כבר נתנהג. רחמנא ליצלן, שזה היה בחינת הפגם שלא ברכו בתורה תחילה מחמת שנפלו בדעתם עוד על ידי שידעו עוצם כלכולם עד אשר מחמת זה היה קשה להם לברך ברכת התורה לאחר שאלה נקיים אותה. גם זה עכשיו שבוע, זה יהיה משהו אחר לגמרי. ופגם זה די כגרם חורבן בית המקדש והגלות כמאמר ובוטל זיכרונם לברכה, כי איכשהו אף על פיכם אסור לייאש את עצמו חס וחלילה. אז אדרבה, הוא ביותר אפשר לברך על חלקו על נקודות קדושת יהדותו, שזה עיקר ברכת התורה כנזכר לאל, ולחפש אחר נקודות טובות מקדושת ישראל שיש בו עדיין, הוא לחזק את עצמו בהם עד שעל ידי זה יכול באמת לעלות משמד לרצון. אך לזכות לכל זה באמת, אם אדם אתה רוצה באמת לזכות לזה, העיקר הוא עוד ההתקרבות הצדיקים. מי שלא מקורב לצדיק, אז זה לא מאיר לו. זה לא מאיר לו. הוא אומר, לא בחרבן הוא, לא בחרבן, מסגולה, לא סגולה. זה לא מאיר לו. אך אם אדם מקורב לצדיק, אז זה מאיר לו הנקודה הזאת. למה? כי הצדיק הוא. אתה גם משפיע. הוא המשפיע. אז כמה שאתה קרוב לזה, אתה קרוב לצלחת, אז הנקודה הזאת נהירה לך. כמה שאתה רחוק מהצדיק, אז הנקודה הזאת נחשבת אצלך. היא קיים, אבל אתה לא יודע מזה. אתה לא יודע מקיומה. זאת אומרת, לא יעזור, זה קיים אצלך, זה קיים. המצפון יפריע לך, אבל... אבל חבל, חבל שאתה לא שמח בזה. חבל שאתה לא שמח בזה, חבל שאתה לא לוקח את זה ברצינות, כן? אז העיקר עוד אין כמוד הצדיקים שהם בחינת משה, והם מעוררים ומאירים בנו הנקודה הזאת, שעל ידי זה ממתיקים כל הדינים ומעלים אותם למשמע ברצון כנזכר ל... אם אנחנו לא מתכוונים... לא הבנת? לא, אם אנחנו לא מתכוונים לצדיק, אז לא מעיר לנו נקודה. לא מעיר. לא, זה קיים, אבל לא מעיר. הוא קיים את הבנת... מה קרה עם עם ישראל בזה? מה קרה איתם בחובה בית ראשון? זה לא יקרה. לא יקרה, מה? ניסו להבין גם. אחרי שלא מקרוב לצדיק, כמו שאמרנו, הצדיק מגלה לך את סוד השתיקה, אל תשאל שאלות, תחריש, אל תשאל, תאמין לי שיש לך משהו מיוחד. וככה עוברים, מי שלא מקרוב לצדיק, ומה זה לא מקרוב לצדיק? זה לא אמרנו, הוא חולק עליו, חולק על דבריו. מה, אפילו שאתה מתחכם גדול? בוודאי, מה זאת אומרת? לא חלקו על משה רבנו תלמידי חכמים גדולים? אה? לא חלקו על משה תלמידי חכמים גדולים? כן, אה? כן. זה הבעיה, שהוא בא עם תרם, הוא בא עם... אסמכתות. אסמכתות, בטח. אבל אולי סמך, כמו שאמרת, יש גמרא, הוא אומר שמשה אמר להשם, ביקש, לא רוצה שיש שכינה למוץ העולם, רק היה מסתכל. הרבה הם אומרים, בצורה קרובה פה בעניין הזה, שאמר לו, נסכים לנבא מיך, לא יודע איך חיימן. הפסוק הזה, כן. אז אדם אומר בצורה קונטנט שהשכינה זה הצדיק האמת, נכון? כאילו משה אומר שהצדיק לא יהיה לאומות, יהיה רק לעם ישראל, נכון? כי שלא תשאר שכינה לאומות העולם. עכשיו, אבל מה, בן אדם הוא דוחק את גלי השכינה, הוא לא רוצה את הצדיק, הוא חולק עליו. זה עם גאווה. אז הוא, כן, מהגאווה שלו, אז לכן, זה לא מעיר לו, לכן העיקר זה התקרבות לצדיקים. וזה עיקר בין בית המקדש. לכן כל חורבן בית המקדש, נוצר כתוצאה מהעניין הזה, וכל התיקון, וכל הגאולה, תלויה בעניין הזה. שאני אזכר, זאת השם. החזקת משיעור, חברים.